שלום לכולם, אני ניסים, לידי מאיה, והפרויקט שלנו נקרא תת אביב. הפרויקט מתמקד בשני תהליכים מרכזיים שעתידים לשנות את פני העיר תל אביב, ומזמין חשיבה מחודשת על מפלס הרחוב ותת הקרקע. התהליך הראשון הוא קליטתם הצפויה של עוד כ500,000 תושבים לתל אביב ב50 השנים הבאות. על מנת להגיע לידי גידול האוכלוסייה בתל אביב, הוקמה תוכנית 5000. וכאשר נממש את כלל היקפי הבנייה של התוכנית, זוהי תמונת המצב שתתקבל. הגידול המשמעותי במספר התושבים יתרום לשגשוגה הכלכלי של העיר, אך בו בעת לעומס רב על תשתיותיה. חלק מהפתרון הוא שינוי דרמטי במערך התחבורה העירוני, הכולל את הפעלתם של קווי הרכבת הקלה, קווי המטרו והשתלבותם של כלי רכב שיתופיים ואוטונומיים. זהו התהליך השני עליו אנחנו מדברים. בואו נקפוץ בזמן לשנת 2024 ונסתכל לדוגמה על רחוב אלנבי, פינת קינג ג'ורג'. אנו רואים את הקו הסגול של הרכבת הקלה כבר מתפקד ומוביל מאות אלפי אנשים ביום. עשור אחד קדימה, עם כניסת הרכבת התחתית, ניתן כבר לראות מערכות תנועה תת-קרקעיות המאפשרות התפתחות של מסחר בתת הקרקע לראשונה בתל אביב. השינויים בתחום התחבורה העירוני עשויים להוריד את השימוש ברכבים הפרטיים, לשחרר בהדרגתיות את שטחי החנייה ולאפשר את הסבתם לשימושים אחרים. סך הכל מדובר בסדר גודל של 4.85 קמ"ר של שטחי חנייה. אם נבחן את אותן הטיפולוגיות של שטחי החנייה, ניתן להעריך שלכל החניונים העיליים יימצא פתרון עתידי. אולם נדרש עדיין פתרון לחניונים התת-קרקעיים. ההצלבה של מפת החניונים העירונית עם תוואי המטרו מעלה כי קווי המטרו של תל אביב עוברים בסמיכות לחניונים תת-קרקעיים רבים בעיר. בחיבורים אלה מתגלות הזדמנויות חדשות המנצלות את תנועת הנוסעים המסיבית לפיתוח תרחישים מרחביים ופרוגרמטיים, לריבוד מפלסי, מורכבות מרחבית ואינטנסיביות עירונית מסוג חדש. הפרויקט התמקד בשני אתרים. האחד הוא כיכר הבימה, אחד המוקדים התרבותיים והמרכזיים של העיר הלבנה בתל אביב, והשני הוא כיכר גבעון, כיכר תעסוקה ומסחר משמעותית הגובלת במתחם השוק הסיטונאי. עקרונות התכנון בשני האתרים זהים. חיבור תוואי החפירה של המטרו עם החניונים התת-קרקעיים. הסבת החניונים לשימושים אחרים על ידי החדרה של אור טבעי לעומק החניון. פיתחה של קומת הקרקע ועיצוב הכיכר בצורה תלת-ממדית ומרובדת. ותוך שמירה על מערכות הקונסטרוקציה, תשתיות הביוב ותשתיות העירוניות האחרות. וכמובן, חיבור מערכות התנועה של החניון בתחנת המטרו. כמו כן, לקחנו בחשבון את משך הזמן הנדרש להתרוקנות החניונים, על ידי תכנון הסבתו לשימושים אחרים בשלבים. בתחילה, ייכנסו פרוגרמות המשיקות לתחנת המטרו ללא שינוי ניכר במבנה. לאחר מכן, התרחבות הפרוגרמות, ורק לבסוף, הסבת החניון במלואו. אמנם עקרונות התכנון היו זהים, אך ההתמודדות עם כל אחת מהן הייתה שונה. בהבימה, החתך מדגים את ניצול מערך התנועה והשיפועים הקיימים, ליצירת חצרות חדשות והכנסת אור טבעי לעומק החניון. פתיחת קומת הקרקע הופכת את הכיכר לתלת-ממדית, הכוללת מעתה 2 עד 3 מפלסים. בחתך השני ניתן לראות את חיבור המטרו אל החניון, ויצירת הקשר בין האנשים המגיעים מהתחנה לעוברי האורח במפלס הרחוב. כך נוצרים תרחישים מרחביים ופרוגרמטיים חדשים, המחזקים את אופייה של כיכר התרבות. ניתן לראות פה אודיטוריום, דוגמת ספרייה, סטודיואים לריקוד, סדנאות לאומנים, בתי קפה, משרדים, סחר ואפילו בית מלון. זהו מבט לעבר כיכר התרבות החדשה, צומת תלת-ממדית המאפשרת אינטנסיביות עירונית גבוהה, פעילות תרבותית וכלכלית במפלסים שונים, ויחד עם זאת שומרת על תפקודה כמרחב עירוני פתוח ואזרחי. מולה, כיכר התעסוקה הפועלת באינטנסיביות גבוהה וכוחות השוק בה פועלות בשיא הכוח. החתך מתאר את התקפלות קו הקרקע והכנסת הרחוב אל מתחת לאדמה, ניצול פתחי האור הקיימים וחיבור הפארק העילי הקיים עם החניון. החתך השני מדגים יצירת פטיואים בגדלים שונים ובעומקים שונים, וחיבור יציאת המטרו עם החניון תוך שימוש בשיפועים הקיימים, כפי שניתן לראות. מהצד של כיכר גבעון אנו מציעים נוף של פארק ופרוגרמות המשלימות לכיכר התעסוקה, כגון משרדים, מסחר ואף גני ילדים. חיבור יציאת המטרו אל החניון עם החניונים המשיקים לו, ובהגיענו לכיכר גינדי הצענו פרוגרמות המשלימות למסחר הקיים, כדוגמת קמעונאות, חדרי כושר, בית קולנוע ובעומק הקרקע אף שטחים לחקלאות אורבנית. לסיכום, הפרויקט חושף את הכוח של תנועת הנוסעים ההמונית, להפוך חניונים תת-קרקעיים למרכזים שוקקים, להחיות חללים אורבניים ולעצבם כמרחבים מרובדים ומורכבים, המציעים חוויה עירונית מסוג חדש. תודה רבה. תודה רבה.